היום הבאנו 5 מהגיימרים הגדולים והמובילים בישראל בשביל לשאול אותם את כל השאלות שלא שואלים. רומי נערי, בת 17 מלוד. המשחק האהוב עליי זה CSGO, בגלל שאני מאוד אוהבת משחקי עיריות, אני מאוד תחרותית וזה מאוד כיף לי לשחק בקבוצות עם החברים. ראו את אריה, בת זקונים, מחדרה. מה שמיוחד בערוץ שלי ובתוכן שלי זה האנשים, זה הקהילה. זה ממש כמו משפחה. אני שלומי בן אתר, מתל אביב, ערוץ המרתף ביוטיוב. אוקיי, חמודות! חמודות, יאלתם קונפטי! קוראים לי בר, 23, זיגזג זונג זיג. שני הדברים שאני מאוד גאה בהם, שזה שיאים בארץ ישראל. דבר ראשון, 22,000 צופים בשידור חי ביוטיוב. בחודש האחרון, 10.5 מיליון צפיות בערוץ. חברים יקרים, נשבר שיא ישראל. בצופים, במהלך שידור חי, בפעם השנייה. עידן תלם, In The Game, בן 21, מחיפה. הסקר הכי גדול שלי הוא שאני עושה את מה שאני אוהב בכל יום מחדש, מפתח את הקריירה שלי לכיוונים שאני נורא מתחבר אליהם ונהנה מהם, ומבחינתי אני לא עובד, אני נהנה. אה, לא, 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 אתה הרופת עם השוקעים האלה! אז אני חושב שלא הכי קל להצליח, אני אפילו לא מסכים עם זה בכלל, כי זה כמו עסק רגיל, שיכול להיות אחרי 2, אחרי 3 שנים, לא יצא לכם מזה שום דבר, ואתה צריך להשקיע, וצריך להתמיד, וצריך כל דבר אפשרי, את כל המאמצים שלך אתה צריך להכניס לזה. אני יכול לתקן? קודם כל אתה צודק, הסתכלתי על זה קצת ממבט אחר, אני לא חושב שזה קל, בגלל זה זזתי, אבל אני חושב שזה לא קשה כמו שחושבים, אם יודעים איך לעשות את זה. בגלל שהרבה לא יודעים איך לעשות את זה, והם חושבים שהם עורכים נכון, או חושבים שהם מצלמים נכון, או משחקים את המשחק בדרך שנראית להם נכונה, והיא לא, אז זה יותר קל ממה שחושבים. אבל זה לא קל, אני מסכים, זה לא קל, צריך לעבוד על זה, אני עובד יממות ובלילה, ופה מהבוקר עד הערב, אבל זה לא קשה כמו שחושבים, אם יודעים איך לעשות את זה, ויש גם מישהו שמדריך אותך ומלמד אותך איך לעשות את זה כמו שצריך. לרוב האנשים אין את המישהו הזה שידריך אותם. יש להם את, נגיד את היוטיובר הזה, הם לומדים ממנו, לוקחים ממנו רעיונות, אבל לא יותר מזה. זה לא, בגלל זה אני מסכים חלקית. טוב, אני מסכים עם זיגי לגמרי. קודם כל זה קשה להצליח ביוטיוב, זה דבר יש. ביוטיוב הכללי מאוד מאוד קשה להצליח. בתחום הגיימינג יש הרבה גיימרים. המון עושים כל מיני סוגי תכנים, וגם אם יש כאלה שחושבים שהם עלו רק על הטרנד הזה, זאת אומרת, אני אעשה רק פורטנייט עכשיו, ויעלו לי סאבי מהר. לא, אתה צריך ציוד, אתה צריך לצלם את עצמך, אתה צריך לדעת מה אתה עושה, אתה צריך להיות או שחקן, להבין גם מה עובד ומה לא עובד, או להיות שחקן ממש טוב, או להיות מצחיק במה שאתה עושה, אתה צריך להיות מעניין, אתה חייב להיות עם 200% אנרגיה, לא מבינים את זה, זה לא משהו שהוא ברור או מובן, גם אין איזה בית ספר שמלמד אותך להיות יוטיובר. אני חושב שיוטיוב היא פלטפורמה מאוד קשה לעשות כסף מיוטיוב, נגיד, זה רק אחרי, באמת, אני חושב, שנה. שאתה עובר, לא, מספר שנה, סאבים, אחרי. נגיד, אתה עובר 80-90, כאילו, רק אז אפשר להתחיל לעשות כסף. יש לי שאלה, כמה פעמים ניסו להעתיק אותך? מלא. מלא. גם אני, דרך אגב, אחרים. כמה הצליחו? לא יודע. קשה, זה קשה. היום יש מלא שרוצים להיות יוטיוברים. בסוף יש מספר בודד של יוטיוברים בתחום הגיימינג בארץ שבאמת מצליחים. זה סופר קשה. אנחנו גם חיים בעולם כזה. זה, כן. אולי בגלל שהגעתי למספר סאבים שלי, אז אני פחות, אני בייסט, אני כאילו קנוי, אבל אוקיי. משחקים ברנדים משפיעים על התוכן שאני יוצר. 5, 4, 3, 2, 1. זה די מחולק, אבל אני אף פעם לא הייתי אחת שהולכת אחרי העדר. אני אוהבת לנסות משחקים חדשים. יש משחקים חדשים שהיה להם הייפ מטורף, לצורך הדוגמה בזמן האחרון היה את הוולורנט. הייפ מטורף, אמרו לי, את אוהבת CS, את אוהבת FPS, את אוהבית, זה שיחה גם פעם קצת Overwatch. ולא, אני פחות הולכת אחרי העדר, ואני חושבת שבזמן שאתה משדר או יוצר תוכן, אם הצופים לא רואים שאתם כאילו נהנים מזה, אז הם רואים את זה, ואז זה לא כיף. ואם הסטרימר לא נהנה, אז גם הקהל שלו לא ייהנה, ויראו את זה בכל מקום. אבל את רוצה להגיד לי שאפילו לא ניסית לשחק בוולורנט בלייב סטרים פעם לא, אחת, פעמיים? לא, פעם אחת, והצופים שלי ספציפית ביקשו ממני, ואני ידעתי שזה יביא לי יותר צופים, אבל זה לא מה שאני עושה, אז למה שייכנסו, יעשו לי פאלו, וגם לא יישארו, כי אני לא אמשיך לשחק בזה, וכי אני לא מתחברת לזה. לא, אז אני לא מסכים. אני אגיד לך גם למה. אם אני לא מתחברת, אני לא עושה את זה. אבל לא ניסית.
אבל יש דברים שאני צופה בהם, או לצורך הדוגמה, אני אקח דוגמה פורטנייט, כשזה יצא, היה הייפ גדול, וזה לא קיים מהדר, אמרתי טוב, זה באטל רויאל, אני אוהבת FPS, ננסה. למרות שזה גוף שלישי, וניסיתי, משחק 1-2, וואלה לא התחברת, אני לא בקטע של בנייה, ולא שיחקתי, וחברים שלי ששידרו את המשחק קיבלו מלא צפיות, אבל זה לא מדבר, אני חושבת שהערוץ צריך להיות אותנטי ונאמן למה גם שהסטרימר אוהב, ואתה מוזמן לנסות דברים חדשים, אבל אם אתה לא מתחבר לזה, לא. אני מאוד מסכימה איתה, כי הכי חשוב שאתה עושה את מה שאתה אוהב קודם כל. כאילו, אם אתה עושה משהו שאתה לא אוהב, אז זה לא יהיה לך כיף באמת, וכאילו, כמו שאמרתי, הצופים לא יראו את זה. ואז כאילו, לא יודעת, למה את ניטרלית? רגע, אז למה את ניטרלית? אני ניטרלית כי לא יודעת, כי אני מסכימה גם איתכם, כי יש דברים שאתם מאוד צודקים בהם, שזה כן עוזר יותר לקדם, ו... כאילו, כן, חשוב גם בשביל להסתכל על הצופים, אבל עדיין, כאילו, אני עדיין בולבלת, כאילו, בין שתי... אני מסכים עם שניכם, בגלל זה אני פה. אני חושב שכן צריך להישאר נאמן לעצמך, כי בסוף גיימינג, זה ערוץ גיימינג, זה החיבור בין היוטיובר למשחק. כי את המשחק אפשר להיות בכל מקום, או לשחק בעצמך. זה לא האתגר. האתגר הוא למצוא את החיבור שלך עם המשחק. וכל אחד, למשל, אם כולנו נעשה פורטנייט, כל אחד יעשה פורטנייט אחרת, וזה מה שמגניב. אז בוא נדבר על הרוכבי טרנדים. כי הרבה אנשים יגידו שאני רוכב טרנד, נכון? כן. מוסכם. כי אני עושה רק פורטנייט. אבל זה המשחק שאני אוהב, ויש שם, זה הקטע. הם לא מבינים את ההבדל. יש המון אנשים שלא מבינים את הלרכב על טרנד, או פשוט לאהוב את המשחק. יש הרבה משחקים ששיחקתי לאורך הרבה שנים, ופשוט אפשר לראות את התוכן הרחב, גם שזה במשחק אחד. יש אנשים שמתחלפים, יש צחוקים שמתחלפים, יש הרבה דברים משתנים בשידורים, בסרטונים, לא משנה מה זה. אבל אתה טוב במשחק הזה, ממש טוב במשחק. שנייה, אני הבנתי את השאלה כזאת, שאמרתם רוכבי טרנדים, זה מישהו שהיום יצא פורטנייט, הוא פתאום עובר לשחק פורטנייט. יצא קוד, הוא עובר לשחק קוד. כן, אבל לא מה רוכבי טרנדים, מה משפיעים לי על התוכן. לא, אז לא משפיע לי, אני עושה עדיין כאילו... אני מרגיש יציבות כלכלית במה שאני עושה, ואני רואה את עצמי ממשיך במקצוע הזה בעתיד. 5, 4, 3, 2. אני מרגיש יציבות כלכלית במה שאני עושה, אבל אני רוצה לדבר עכשיו בשם כל התחום של יוטיוב, אז אני הולך לעבור לשם, אוקיי? אני מאוד מרגיש יציבות כלכלית, אבל זה בגלל לאן שהגעתי, לסאבים שהגעתי, לקשרים שהעסקתי, איך שלא תקראו לזה, אבל במקצוע הזה אין יציבות כלכלית. אתה יכול היום להיות כאן, ואתה יכול מחר להיות כאן. יש לך היום 10 קמפיינים, אתה מופיע בטלוויזיה, עשית סדרת רשת, הכל נגמר, פתאום עולה מישהו חדש, פתאום התוכן קצת השתנה, פתאום מישהו עושה מתיחות מבוימות, פתאום מישהו עושה אתגרים חדשים ואתה פחות מתחבר, אתה כאן. אז אין יציבות כלכלית בדבר הזה, אני מרגיש, בגלל הלכתי לשם, אבל אני הרגשתי שבגלל שכולם נטו לשם חוץ מרומי, להגן קצת על התחום. אז זו דעתי. האמת שקנית אותי ואתה צודק ואני עובר לפה, אני לא קיצוני, אבל אני עובר לפה. יאללה. אז אני לא חושב ככה, כי אני מרגיש כרגע יציבות כלכלית. כן, אני מרגיש את היציפות הזאת, בגלל לאן שהגעתי כמו שאמרת, אבל לא בגלל קמפיינים ולא בגלל שום דבר אחר, בגלל איך שאני עושה את זה, כי אפשר לראות בתחום המון אנשים שעושים את זה, פשוט צריך לעשות את זה נכון, ואם משהו משתנה, אתה לא צריך להשתנות בעצמך, אבל אתה צריך לעשות את זה עוד פעם, נכון, אחרת, אוקיי? מה קורה עם פורטנייט יורד? יורידו לך מלא חברים? הפורטנייט ירד, הייתי עם 1,000 צופים, הייתי עם 1,300 צופים והייתי ככה, ככה, לא, וגם... לא, פורטנייט מת. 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 זה הקטע. עכשיו, יש לי משהו יותר חשוב להגיד לך. אין יוטיוב. נסגר יוטיוב. פום, סוגרים לך את יוטיוב. זו חברה שאתה לא מכיר אותה, אין לך איש קשר, אין לך כלום. טק, סוגרים לך את יוטיוב. מה אתה עושה? אני לא חושב שהיא תסגר אי פעם. למה לא? למה שהיא תסגר? זו חברה שאתה לא יכול לדעת מה יקרה. יש משהו נגד לה? ואם יעלה? אבל לא יעלה. למה לא? ומה היה? כי זה כל כך חזק שזה לא הגיוני. לא היה, רגע, רגע. לא היה ויין וירד? אבל זה לא כמו יוטיוב. יוטיוב זה כבר שנים. אני לא מסכים, זה יכול לקרות בשנייה. גוגל ייפול? אולי, למה לא? למה לא? אני יכולה להגיד משהו? אני לא חושב. ראות. הסיבה שאני פה ולא שם, אני יודעת שאין קשר, אתה יודע, יוטיוברים וטוויץ', זה מאוד שונה. קודם כל, דבר ראשון זה תלוי בסטרימר. הוא עושה את זה, הוא ימשיך לעשות את זה, הוא צריך לשמר את הקהל שלו ולשמור איתם על קשר, אין סיבה שזה לא יימשך. מצד שני, להסתמך אך ורק על YouTube/Twitch זה טעות. צריך תוכנית מגירה וצריך גם לעשות דברים מסביב. אז חוץ מסטרימינג וגיימינג, אם זה ייעוץ לחברות, לדברים שנוגעים לגיימינג וסטרימינג, אם זה לעשות כנסים והרצאות בבתי ספר או לחברות... אז את צריכה לעמוד פה, ראות. אז לא, לא. אני אומרת שיש לי סוג של יציבות, כי לצורך הדוגמה, אם לא שידרתי, ייכנס לי איזה כנס גדול, או תיכנס לי איזושהי הרצאה. אז מה שאני לא עושה בטוויץ', אני אוכל לפסות על זה. יכולה להסתמך על זה לעתיד? היא אומרת שמה שהיא עושה,
זה לא רק טוויץ', היא הצליחה לפתח את זה לעוד קשרים ודברים שאם עכשיו אין טוויץ', היא יכולה לעבוד בחברה, כי היא בקשרים איתם דרך הטוויץ', היא יכולה לקבל משרה. אז אני גם עובר לפה, אבל זה לא ממש הייתה השאלה. לא, אבל זה עדיין בתחום שלי. האם אתה יכול להתפרנס מיוטיוב ולהסתכל קדימה? זה לא הייתה השאלה על יוטיוב, השאלה הייתה האם אתה סומך ומרגיש שיש לך יציבות כלכלית במה שאתה עושה. לא ביוטיוב, במה שאתה עושה. אני פשוט לא ממוקדת. אז אם אתה עושה משהו נכון ומפתח אם אני לא אהיה ביוטיוב, יא, הצלחתי. שכנענו אותך, כן. הצלחתי. אני מזכיר לכם שאני הייתי שם, אבל אני מדבר על התחום. זיגזגתי יפה. רומי עדיין כל הכבוד. אז אוקיי, זו שאלה קשה, כי המשפחה שלי תומכת בי, אבל אני לא חושב שמבינים אפילו מה אני עושה. כאילו רוב האנושות לא מבינה מה אנחנו עושים. אז כאילו, בגלל זה אני פה, אני חושב שהם לא באמת יכולים לתמוך במה שאנחנו עושים, כי הם לא מבינים כל כך את מה שאנחנו עושים, והם לא מבינים אם יש לזה עתיד, אולי הוא יתחרפן לאיזה כמה שנים עכשיו, לאיזה שנתיים, שלוש, כאילו, ומה אתה עושה משחקי מחשב? זה נראה לך משהו אמיתי? כאילו, לא, בוא תתקדם. התחלתי לשדר, אמרת אולי, אני בשידור, בזה ערוץ, אני לא מוצאת אותך, אז כן, יש איזה... אני מנכלתי חברת הייטק לפני זה. אז לעבור מזה לזה, זה כאילו נראה לא הגיוני בשום צורה שהיא. אז לא יודע כמה תומכים. צריכים להבין. האמת שאני לקחתי את כל כולי, ופשוט אני עושה את זה נקודה, גם אם לא תומכים בי, גם אם תומכים בי. ובסופו של דבר, תמכו ב-100%, ואם לא ב-200%, לא משנה, כל מי שסובב סביבי. תחשוב רגע, האם תמכו בך לפני שהצלחת? אני חושב שזה תלוי במספרים. קל מאוד להגיד עכשיו, במצב שלנו, ששלושתנו די מבוססים באיפה שאנחנו נמצאים, אז הם תומכים, הם רואים את הכסף, הם רואים מה אנחנו עושים, והם אומרים, אוקיי, יש פה כסף, הוא עושה את זה, תמשיך לעשות את זה. אז לדעתי זו ה... עוד לפני, נכון, אז עוד לפני... אבל בדיוק, לפני... שנייה, רגע. אז בדיוק כשהתחלתי, לא כל כך, אבל חודש, חודשיים, שלושה, כבר הבינו את זה, שזה מה שאני רוצה לעשות, זה מה שאני אעשה, אז תמכו פשוט. אז עוד לפני שהרווחתי, ועוד לפני שהייתה הכנסה, וכל הדברים האלה. אני חייבת לומר שאני התחלתי בטוויץ' כאילו בטעות. אני גרתי בקנדה, חזרתי לארץ, אני בעבר שלי בכלל סיסטם אקספרט, עבדתי בחברות הייטק, וחבר המליצי לעשות את זה, וכשבאתי לאמא שלי ואמרת לי, טוב, יאללה, את חוזרת לעבוד בהייטק, וכל אמרתי לה, אמא, אני דווקא רוצה לנסות משהו שאני אוהבת לשם שינוי, לראות איך זה הולך, חברים המליצו לי, ואני רוצה לנסות. ואמרתי לה, אני רוצה 3 חודשים לראות איך זה. כי כמובן שחזרתי לארץ, גרתי בבית של ההורים, ביחיד הדיור. והיא אמרה לי, קחי 3 חודשים, אני סומכת עלייך, אני מאמינה בך, אבל אם זה לא הולך, כמובן, והיא הכי תמכה בי ועזרה לי, ואם זה חשבונות, והיו חברים, ואפילו חבר טוב מחול שפגשנו דרך משחק שהשקיעו בי במצלמה ועזרו לי עם ציוד, ותוך 3 חודשים כבר התחלתי לראות תוצאות, ובלי התמיכה של אמא שלי באותו רגע שהייתה נותנת לי את האפשרות בכלל לקחת פאוזה מהחיים ולהשקיע בזה, כי זו השקעה מטורפת, אנשים לא מבינים עד כמה, אז לא היה סיכוי שהייתי מצליחה. לגבי ההורים שלי כאילו תומכים, אני חושבת, כי אין להם בעיה עם זה, אבל בדיוק כמו שהוא אמר, הם לא מבינים ממש מה אני עושה, כאילו, את יושבת מול מצלמה וכאילו מדברת עם אנשים מהאינטרנט, כאילו זה מה שהם אומרים פשוט, אז כאילו... מאמינים שתרוויחי בזה כסף? אין לי מושג האמת. כאילו, הם יודעים שאני מרוויחה מזה כסף, אבל מן הסתם שזה לא כסף לעתיד ולה... יש לי משהו אחד להגיד. לא יודע למה אני עושה את זה די בסוף, הם תומכים, הם מאמינים, הם הכל, אבל, אני אזוז לפה, הם עדיין, ואני לא אומר שזה משהו רע, אבל בהתייחס לשנה, הם עדיין התעקשו, ההורים שלי שאני אעשה צבא ועשיתי, למרות שזה נורא השפיע לי על הקריירה, עדיין, עכשיו, שאני כבר מבוסס מאוד, אפשר להגיד, לפחות אני גאה בעצמי בקטע הזה, עדיין מתעקשים שאני אעשה תואר ולימודים, למרות שאני לא צריך שום תואר למה שאני עושה, בכלל, אבל למקרה ש... אם יקרה משהו, היה על זה גם שאלה קודם לדעתי, הם מתעקשים על זה. אז הם תומכים, אבל, כי אם הם היו תומכים לגמרי, אז הם אומרים לי, לא צריך את זה ולא צריך את זה, ותתמקד רק בזה ותעשה את זה, כי אתה מצליח בזה. אני מבין אותם, אני לא נגדם, אבל מתייחס לשאלה. כן, זה שונה אבל גם בגילאים. אני כבר עשיתי את הלימודים, עשיתי את הכל, אז זה היה בנקודה של, או שאני ממשיכה לעשות, כן. שלומי, שלומי, בוא לידינו. שלומי, בוא לפה, בוא כפרה. כן, כן. אני גם משנה. בוא, גם אתה, בוא אלינו.
אני חושבת שזה מאוד מוסיף, כי בכל מקרה נגיד משהו מעצבן אותך, אז ככה זה דרך שלך לפרוק את העצבים של זה, כאילו, וזה גם מצחיק בנוסף לכל, זה מוסיף הרבה אווירה. אם הייתי בשידורים שלי עושה קללות או מקלל, זה היה פי 300 יותר מצחיק, אבל לפי דעתי צריך לתת איזושהי דוגמה לקהל הצעיר. כי הרוב פה בארץ באמת הוא צעיר, נכון יש מבוגרים ויש מעל 18, אבל עדיף לתת את הדוגמה הטובה הזאת. אז תרשו לי להזדהות, אני רעות אריה קוויניקי, אני רייג'רית מקצועית. הערוץ שלי הוא 18 פלוס מסיבה מסוימת. אני משחררת את זה ווקלית, והשולחן שלי גם מקבל קצת. בדיוק, אני פורק את זה על השולחן או על מה שליד. אני אגיד לך משהו, צריך לעשות הפרדה שהיא מאוד חשובה בין קללות של תעשו על זה ביפ אפילו אחרי זה בן, זו עמק, טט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 
עצמי. לשם אסור ללכת, לא משנה באיזה... זה לא דיבור מלוכלך, זה פשוט להיות טמבל. לא, זה להיות בן אדם מפגר, כאילו, באמת, אידיוט. אז כשמגיעים לנקודות אלו זה ביג נו נו, אבל אם זה צחוקים בין חבר'ה ואימא שלך יונה וכוס חלב וכל הדברים האלו, אז בסדר, יאללה, נו. רק יביא גם מעודדים אלימות. 3, 2, 1. קודם כל, יש מחקרים שמוכיחים שאין קשר בכלל בין אלימות במשחקים לאלימות שמתורגמת לרחוב. גם מבחינה קלינית עשו את זה, גם באוניברסיטת תל אביב יש בחור מאוד מקסים ונקנעים חלפיני אונסטי, קוראים לו עמית בשרי, שהוא גם בודק וקורא על מחקרים כאלו ומסביר אותם. אין שום קשר וזה נבדק. באופן אישי, אני מגיל קטן משחקת משחקים מאוד, ב-99.9 מהם אלימים בצורה חריגה ביותר, מאוד גורים, זה אימה, אם זה FPS. דברים שהם מאוד אימרסיב, כאילו מאוד אתה בתוך המשחק ואתה מרגיש חלק מזה, וכן, לפעמים שאתה עוזב את המחשב אתה מרגיש עדיין שאתה בתחושה שאתה בתוך המשחק. אבל זה לעולם לא תורגם להתנהגות שהיא מחוץ למשחק. אף פעם ולחלוטין לא זה, חינוך שמגיע מהבית. אלימות במשחקים זה בדיוק אותו דבר כמו אלימות בסדרות, בסרטים, ויש מלא סדרות וסרטים סופר אלימים, ולא רק זה, אני חושב שיש לזה יכולת טיפולית אפילו. אנשים שיש להם אגרסיות, והם רוצים, במקום שיוציאו אותם באלימות אמיתית, מוציאים אותם בתוך גיימינג, וכן, שיקללו, שיעשו מה שהם רוצים בתוך המשחק, זה... אבל הם לא אחרי זה הולכים ומרביצים לזה מישהו, ומרביצים לו את החיים. בדיוק. זה מוציא להם את האגרסיות, נכון. זה מוציא להם את האגרסיות, שגם ככה יש בהם, ופשוט במקום לעשות את זה בדרכים לא טובות, הם עושים את זה בגיימינג. להיות גיימר זה מזיק לבריאות, כאילו נקודה, אני לא יודע למה אני צריך להסביר את זה, זה הסתכלות מול מסך שעות רבות במשך ימים, שבועות, שנים, ישיבה לא נכונה שאנשים לא יודעים לשבת, אני רואה את רות מעניינת עוד שנייה, אני אתייחס כי אני יודע מה את חושבת, פרק כף היד שכל היום נמצא על המקלדת, זה פשוט הכל, ומה שרות בא להגיד זה שזה תלוי אם יודעים איך עושים את זה, ולא יודעים איך עושים את זה. אפילו אני לא כל כך יודע, יש לי קצת בעיות גב, למזלי עוד אין לי משקפיים, אבל יש לי קצת בעיות בפרק אף היד, וזה ברור לי שזה בגלל זה שאני יושב על מחשב כל יום, שעות, שנים, וזה מזיק לבריאות. צריך לדעת איך לעשות את זה נכון, ואין הרבה שמסבירים את זה אפילו, אפילו אני לא יודע מאיפה ללמוד את זה. נהג מסעית, תובלה, שנוסע בין 8-16 שעות, יש לו הפסקה באמצע, אבל הוא על אותו כיסא, עם הבמפים, עם הכל, זה לא יעשה לו נזק? הוא עובד בחברת הייטק. הוא עובד בחברת הייטק שיושב כל היום מול המסך. אבל לא ועוד... היה, זה לא היה ריכוזיות. שנייה, יש לי שאלה. וריכוז בעיניים. אז פה אתה טועה. הכל תלוי בקטע הזה של בריאות בשני דברים. א', מה אתה עושה מחוץ לשידורים, אתה מתעמל. שזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. ודבר שני, זה איזה ציוד אתה משתמש בו. כי אתה צריך להשתמש בציוד שמתאים לך לגוף שלך. מה שמתאים לו, זה לא מה שיתאים לי. הכיסא שיהיה לו טוב, לא יהיה לי. אז יש דוגמה, כן, כיסאות שעולים 5,000, 6,000, 7,000 שקל, שאתה פתאום, כל הכאבי גב שאני עוד יושבת הרבה פעמים משחקת, פתאום אין אותם, כי הכל תלוי בציוד שאתה משחק בו. בגובה שאתה יושב בו, במנח של הראש שלך, ואם אתה ככה עם הראש,
זה תלוי בך. אם אתה מתחיל לסבול עם בעיות בריאותיות, זה כתוצאה משימוש לא נכון במוצרים שיש לך. עיניים אי אפשר להחליף, עיניים אי אפשר להחליף. גם אני, בן 21, גיימר בין הגדולים, לא יודע. תבדוק מה כואב לך, כואב לך אגב. אני הולך לאורתופד, הוא לא מבין בגיימינג. לא, אבל זה לא כי אתה גיימר, זה כי אתה יושב בתנוחה לא נכונה, זה שאתה משחק או לא משחק, זה לא משהו שישנה לך. אני אסביר עכשיו איך להחזיק דבר נכון, איך להסתכל נכון, אני משנה נכון, אף אחד, אני לא מסכים, אף אחד. לא, סליחה. הייתי אצל מלא רופאים, מלא. אתה לא צריך רופא, הם לא מבינים בציוד שאתה מתעסק, הם לא מבינים בגיימינג, אבל היד שלך כואבת, אתה צריך לראות למה היד שלך בתנוחה לא נכונה, הגב שלך כואב, אז הכיסא שלך, תסלחו לי, חרה. תשקיע בכיסא, תשקיע בציוד שלך, בדברים שאומרים להרגיש, לגרום לך להרגיש יותר בנוח. למי שאין, זה חלק מהעניין. תעשו פחות שעות, תעשו הפסקה בין לבין, תלכו להליכה, תמתחו את עצמכם. אבל זה מזיק, זה מזיק. זה, לא, להיות זה גיימר מזיק, זה, מזיק, לא, זה, מזיק. זה לא לפה וזה לא לפה. אפשר למנן את זה, אבל זה מזיק. גברים מצליחים יותר בתחום הגיימינג מנשים. שלוש, שתיים, אחת. שלומי, תחזור לפה. לא, לא, אגיד לך למה עברתי לפה, למרות שאת מוכה. אני חושב שסטטיסטית אין מה לעשות, יש הרבה יותר גברים מנשים בתחום הזה, וזה חבל מאוד לדעתי. אני מת, ואגב, הקורונה הביאה הרבה יותר נשים פתאום לעולם הגיימינג. אני חושב שכמה שיותר צריכות, וגם להסטרים ודברים כאלה, אבל קודם כל שישחקו, ושגם ישחקו אחת עם השנייה גם, וצחקו עם גברים, וצחקו עם... הכל, אני ממש ממש הייתי רוצה שעוד נשים יבואו לעולם הגיימינג, אבל סטטיסטית, המספרים נגדך. זה פשוט, רוב הגיימרים הם גברים, ומן הסתם, שבגלל שגברים הם הרוב, אז הם יצליחו יותר מנשים. אבל הלוואי והלוואי, סטטיסטית. לא חושב שזה קשור בכלל. גברים מתחברים לגברים? מה הקשר? מה זאת אומרת? לא חושב שזה קשור בכלל. אני מדבר מבחינת כמויות, שיש יותר עצ... זה דווקא נגיד לך, זה אמור להיות ההפך, שאם ה... היצע של נשים הוא נמוך, הביקוש אמור להיות גבוה, שיש מספר מצומצם של נשים, יותר גברים ירצו לצפות במספר המצומצם הזה. זה סוג, כן, זה סוג של ההפך. כן, אבל השאלה הייתה, האם גברים מצליחים יותר מנשים? סטטיסטית כן, כי יש יותר גברים. סטטיסטית כן. בגלל זה אני גם פה, אני לא... לא, לא, למה זה קשור לסטטיסטית? לא, לא רק לסטטיסטית. חבר'ה, לא להעליב אף אחד, אני מצטער, אני הגיימר הכי גדול בארץ ואני בן. אחרי הגיימר הכי גדול בארץ זה זיגי והוא בן, ופיודיפו הוא הגיימר הכי גדול בעולם והוא בן, והגיימרים הכי גדולים בעולם זה ג'קספטיקאי, מרקיפלייר ודנטי דיאם, והם בנים. אז זה נכון עובדתית, לא קשור סטטיסטית. כרגע זה המצב שקרה כרגע, כמו שאתה אומר, עם הקורונה הרבה יותר נשים באו לשחק. עד עכשיו הרף קבלה של נשים בעולם הגיימינג הוא לא... הוא כמעט היה בלתי מציאותי, כאילו... או שנותנים עלייך סטיגמה שאת חנונית, או שאת איזה מכוערת, או את איזה שמנה, או את טיפשה, ואת לא יודעת מה את עושה, ואם הפסדתם אז זה בגללך, והכל הוא באשמתך. בשנה האחרונה יש איזשהו שינוי של חשיבה לגבי נשים, ונותנים יותר ספוטלייט גם לנשים. מקווה שגם הכניסו גם בעניין תחרותי קבוצות מעורבות, כי כמו שאמרנו, אין מגבלה פיזית, אז גבר ואישה יכולים גם להיות באותה קבוצה, שזה מדהים. יש לי דוגמה טובה, שקרתה ממש, אני חושב, השבוע בתגובות אצלנו בערוץ. אחת הצופות שלנו, יש לנו גם לא מעט צופות, אחת הצופות שלנו אמרה, התחלתי לצפות בכם שבוע שעבר, או לפני שבועיים, משהו כזה, ואמרו לי בכיתה, או משהו שאני כמו בן. למה אני צופה בכם? כי מה אני בן? אני חושב שזה מגיע מנשים, בדיוק, מנשים על נשים אחרות, שאתם כאילו, יש איפשהו, אולי אצל נשים צעירות יותר, שהן לא מאפשרות אחת לשנייה לראות גיימינג או לשחק. אבל זה מושפע מבנים. כי כאילו זה משהו של בנים. אבל לא, במקרה הזה, במקרה הזה בנות אמרו לה, מה את בן? זה כאילו, כגנאי הם אמרו לה את זה, לא נראה לי כ... אז יופי, אז חברה שלי באה ומראה לי ג'ינס בזמנו שהיא קנתה ב-1,800 שקל. אני הראתי לה כרטיס מסך, תראי מה אני קניתי ב-1,800 שקל. אין להן במה להתבייש, אני מבינה מאיפה זה בא, כי מה, טומבוי, אולי את גם באיזשהו מקום, יש איזושהי הנחה גם שכל גיימרית או גיימרית אפילו שהיא טובה ויש לה והיא קצת מקללת וזה, שהיא בכלל, אתה יודע, דומינית או לסבית או, ותמיד יש את ההנחות האלו. לא, אתן יכולות להיות טומבוי ולעשות את מה שאתם עושים, ולעשות את זה אפילו באותה מידה, או לפעמים אפילו יותר טוב. זה סתם סטיגמות של חברה. זה סתם סטיגמות, כי הן לא מבינות מה היא עושה, אם באמת, יש לי עומד חברה שלי יפרט, היא לא מבינה מה אני עושה. אבל זה מחוסר ידע, אבל במיוחד... צריך לשחק איתה פעם? כן. צריך להזמין אותה אלייך ולשחק איתה? עשתה איתי שידור, ומה שקרה זה הייתה עם האוזניות, אני הייתי עם המקלדת והתחלפנו במשחק אימה. אז היא ניסתה לתאר לי מה היא שומעת, וניסיתי להכניס אותה לזה היא גם. היא נהנתה? מאוד. זה מה שצריך לקרות. אני חושבת שהיום מאוד קשה לאנשים לקבל את העובדה שיש בנות שכן משחקות במחשב, כי נגיד...
סתם דוגמה, העליתי סתם בסרטון טיק טוק אפילו, כאילו, ברמה כזאת. ואז ישר הגיבו לתגובות של צימה חדר של אח שלך, כאילו אין בחורות שיכולות להיות גיימריות. תחזרי למטבח. כל מיני דברים כאלה, וגם אם זה בהומור, אבל זה עדיין כאילו דברים שכאילו נכנסים כזה איכשהו לראש של האנשים, וגורמים להם לחשוב שזה של, כביכול, לא של נשים. אני חושב שגברים יותר מצליחים מנשים בעולם הגיימינג נקודה, אבל זה מצער, זה לא קשור לנשים, זה לא אשמתן. אני מקווה שזה ישתנה. אני חושבת שכולנו פה איפשהו... אנחנו באותו דעה, אבל זה עובדה, אין מה לעשות. מעולה, חברים. תודה לכם. יאללה.